אם אנחנו נוטים לחשוב לפעמים שמיקוד וריכוז זה בסך הכל משחק מילים, אז הסברנו כבר שלא. ריכוז זה מיקוד במרכז. איזה מרכז? מרכז הזמנים. יש לנו שלושה זמנים, עבר, הווה, עתיד. הזמן המרכזי זה ההווה, אז ריכוז זה להתמקד בהווה. אז בואו נדבר על מיקוד. אוקיי, אני כבר מרוכז, אני כבר בהווה, אבל יש לפניי המון דברים שמשיחים את דעתי, גם הספר הזה וגם הספר הזה, וגם, הספר הזה, וגם הטלפון הזה, וגם השיחה הזאתי, וגם נכנס אליי מישהו. אתם רוצים באמת להצליח? אתם צריכים לתר... לתרגל ולהתאמן על ריכוז ומיקוד. ברגע שאני בהווה, עכשיו תתמקדו במשהו אחד שהוא יקדם אתכם לעבר התחנה הבאה שלכם. אל תיתנו לפיזור המיקוד לשלוט בכם. הראש שלנו תופס גם וגם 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 וגם. תביאו אותו לכאן ועכשיו, ותביאו אותו להתמקד בדבר הספציפי שאתם רוצים, ואז תגדילו את הסיכוי להצליח. בהצלחה.